מקליט? אוקיי. מה כל אנשים? כאן הראל, והיום אני רוצה להראות לכם כמה איסטר אג. מי שלא יודע מה זה, זה בעצם ביצי פסחא, אבל כמו שמחפשים ביצי פסחא, אז כל מיני הפתעות שהמתכנתים החביאו בכל מיני אתרים ומשחקים, כל מיני הפתעות קטנות כאלה. אז היום אני עומד להראות לכם כמה איסטר אגס מגניבים שאני מכיר. להראות שם ביוטיוב. אם אחרי הכתובת של היוטיוב, רואים כאן למעלה, כותבים רובוט. לא, באנגלית. למה עשיתי עברית? הם כותבים רובוט. נקודה. T. אז אני אעשה לכם את הדף הזה רק אחרי הכתובת של היוטיוב. אם תנסו אחרי הכתובת של הגוגל זה לא יעבוד. אז כתוב כאן שכאילו הרובוטים השתלטו בשנות ה-2000 על כדור הארץ. לא הבנתי כל כך, אבל זה מוזר. שנייה. מה אני אעשה? אם אני אשים את זה בגוגל, סתם בא לי לדעת. אוקיי, הבנתי. טוב, עכשיו נעבור לאיסטר אגס. אוקיי, אז האיסטר אגס הבא הוא אוקיי, אם כותבים ביוטיוב דו הרלם שייק, אז תראו מה קורה. Con los terroristas. Harlem Shake. אוקיי, טוב, אז בואו נעבור לאיסטר אגס הבא שלנו. אוקיי, אז האיסטר אגס הבא שלנו הוא בגוגל. אוקיי, אם כותבים בגוגל לוקו, גוגל לוקו, אז הכפתור הזה יותר מזר משכל, מביא אתכם לאפשרות הראשונה. קיצור, תראו מה קורה. לפעמים קורה, אז תחצו על אני לא רובוט, אם זה קורה לכם. ולפעמים זה עושה לכם מבחן, אז תעברו אותו. כי אתם לא רובוטים. אוקיי, ואז הגוגל נופל, ואפשר פשוט להעיף אותו לשמיים. כן. ועוד משהו, זה איסטר אגס אחר, אבל אני עדיין אראה אותו ביותר אחד. אם כותבים גם, עוד פעם, גוגל לוקו, לוקו, ועושים על האפשרות השנייה, זאת, אז עושה לכם את זה, גוגל לוקו. לוקו זה משוגע בספרדית, אני חושב, לא יודע באיזה שפה, בקצור,
זה משוגע כאילו, מטורף. משהו כזה. כן, משוגע. אפשר, כאילו, פשוט, זה כותב לך. אני יכול לכתוב גם נגיד יוטיוב, אז אני אכתוב כן, יוטיוב. אפשר לכתוב גם באנגלית, נגיד, סתכלו איך זה סתכלו. טוב. אז בואו נעבור לאיסטר אגס הבא שלנו. אוקיי, אז האיסטר אגס הבא שלנו, שאם כותבים כן, זה נתן לי, אז פשוט כן, זה מה שקורה. ולשוב, שוב אמרתי, אוקיי, והנה, בסה. אוקיי, כן, זה מה שקורה. בואו נעבור לאיסטר אג הבא שלנו. אז האיסטר אג הבא שלנו, אם כותבים, זה בכלל מצלם, זה לא מצלם, זה מצלם. האיסטר אג הבא שלנו, אם כותבים, גוגל, איפה זה? למה אין כאן? לא, סליחה. מה כותבים? אני שכחתי. קצת שכחתי. אני עוד שנייה אחת. אוקיי, אז הוא כתב, כמה זהו. כן, הסתכלתי על הסרטון קצת. אז איפה, כן, זה, אז תראו. זה עושה לכם כזה, תופתם. לא יודע, לא יודע. אבל זה יש, כן, זה הגוגל שלי מהיום. יכול לכתוב כאן את אותו דבר. גוגל. מה, זה לא נותן לי... אני חושב שזה מה שהוא כתב. כאילו, זה מה שצריך לכתוב. כן, זה מה שזה... טוב. מגניב. זה נראה גוגל ישן, אז כנראה זה איסטר אג, זה ישן. בסביבות... מה זה המספר הזה? 40 שניות. תסתכלו כמה. 9,390,000, נראה לי, בסביבות, משהו כזה. אני אקח לראות את כל המיליון. כמה עמודים. טוב, כן, אז בואו נעבור לאיסטר אגס הבא שלנו. אוקיי, האיסטר אגס הבא שלנו. אם כותבים 2, 2, 3, שנייה, יש לי... איך קוראים? שכחתי. בקיצור שכחתי שנייה. מה כותבים? אני זכרתי. אוקיי, הזכרתי מה כותבים. כותבים 2, 2, 0, 4, 3, 5, 5. תראו זה מסכן. טוב. למה אני עושה את זה? תראו, בקיצור. זה מטופש, רצח.
מה זה? what? מה? שנייה, משהו לא כאן. טוב, הזוי. אין לי מה לומר. אז כן, אז זה אולי כל האיסטר אג שיהיו להיום. או שאני אעשה עוד. עכשיו. לא בסרטון הבא, כי כמה זמן הסרטון? תהיה קצר. אוקיי. לא כזה קצר. טוב, אז זה סוף הסרטון. מקווים שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. ביי ביי.